עוד קוף צד יחד. ויעש את מי לא יפוד מעשה אורג כליל תחלת. אומר כבר ביארנו בסוד חושן ואפוד והכל אחד. כלומר, שמעיל האפוד הוא אותו הסוד כמו האפוד, דיינו מהלכות. מה זה כליל תחלת? כך ראוי להיות כמו שעמדנו, שתחלת יסוד אור הכיסא ממלכות, שהיא אור השחור שבנר השורף ומחלה כל מה שמתחתיו. תחלת היא שהיא נקשרת באור הלבן שבנר, שהוא חסד. ועל כן התחלת היא לאפוד, להיותו אור המלכות. מה אומר? אז הוא אומר שהמעיל הוא בסוד התחלת, ומפרש לנו מה זה אומר שהיא כלי תחלת. זה אנשים מקשרת בין האור הלבן שבנר שהוא חסד, לבין האור השחור שבנר ששורף ומחלה כל מה שמתחתם. ולכן תחלת היא זאת המקשרת. כמו שראינו שהתחלת היא קושרת, מחברת בין טבעות האפוד לטבעות החושן. אותו דבר פה. קוף צדיתת. אמר רבי שמעון, הנה, מנה דלבושין דחנה, כולו ברז העילה איהו, למעבי לבושין דלתתה, כגוונה דלאלה, תחה זה, כיוון דמיכאל כהנה רבה איהו, ואתם מסיטרה דימינה. אמה הכתיב בגבריאל, האיש הלבוש הבדים, דהה לבושין לחנה רבה איהו, ומיכאל איהו כהנה, ואתם מסיטרה דימינה. אלא מהכה, לשמאלה התקלל בימין התדיר, והתלבש גבריאל בלבושין אילין. אמר רבי שמעון, אלו כלי לבושים של הכהן, הכל בסוד עליון הוא, שיהיו הלבושים של למטה, כהן של למעלה. מדוע? כי אם בן אדם פועל למטה, כאין שלמעלה, אז הוא מעורר ומגרה את הבחינות העליונות. ואם הוא עושה את זה כראוי למטה, אז זה מתעורר כראוי למעלה. על זה הוא שואל, אם זה הסדר. אז כיוון שמיכאל הוא כהן גדול, ובא מצד ימין, אז ודאי לנו שהוא צריך ללבוש את הבגדים. ומה כתוב בגבריאל? שהוא מקו שמאל, האיש לבוש הבדים. זאת אומרת, איך יכול להיות? מה הייתי צריך ללמוד לבושים? למיכאל, הוא הכהן הגדול. הוא משיב. נשמע מכאן שהשמאל נכלל תמיד בימין. כן, התלבש גבריאל שהוא שמאל בלבושים אלו שמימין. אז אם הוא מספר לנו על גבריאל, זה לא תמיד חייב אותו. אבל אם סיפר לנו על גבריאל, משמע שהימין יתלבש בו. כי הרי זה קדושה ודאי, כי אמר לנו שהוא לובש את הבגדים, כי כתוב, האיש לבוש בדים. למה כתוב האיש לבוש בדים? כי למדנו על גבריאל שהוא נקרא האיש. עוד אומר לו, עוד רש, דה גבריאל איהו יתמנה שליחה באי אלמה, וכל שליחה דיתמנה באי אלמה, יצטרך להתלבשה בלבושין דאי אלמה. והוא קימנה, ברזה דנשמטה, קד סלקת לאלה התלבשת בלבושה כגוונה דלאלה, בגין דלמהווה תמן. וכן קד נחתת לתתה מלאלה, כל האיהו כגוונה דאו אתר דאזלת תמן. גוונה דה כל אינון שליחן דיתמן בשליחותה באי אלמה, והוא קימנה. עוד
יש לתרץ, כי גבריאל נתמנה שליח לעולם הזה. ויש כלל. כל שליח שנתמנה לעולם הזה, צריך להתלבש בלבושים של העולם הזה. וכן נעמד מסוד הנשמה. כשעולית למעלה, היא מתלבשת בלבוש כאנשי למעלה, כדי להיות שם. וכן כשיורדת מלמעלה למטה, היא מתלבשת בלבוש. הכל הוא, כל לבוש הוא, כן המקום שהולכת שם. כן זה, כל אלו שליחים שנתמנו בשליחות העולם הזה, צריכים ללבוש מעולם הזה, ללבוש, סליחה, מעולם הזה. איפה למדנו זה? למדנו את זה באות קוף סמך וב, שהוא אמר, הנשמה אינה עולית להיראות לפני המלך הקדוש, עד שזוכה להתלבש בלבוש של מעלה להיראות שם. וכן כי אין זה יורד, אינה יורדת למטה עד שמתלבשת בלבוש של עולם הזה. ואמרנו לקוף סמך תת, על כן אדם הראשון שנכנס לגן עדן, הלבישו הקדוש ברוך בלבוש של אותו האור והכניסו שם. ואם לא היה מתלבש תחילה באותו האור, לא היה נכנס שם. אותו דבר פה. אומר לנו שזה הכלל. ולכן צריך ללבושים מיוחדים. לבוש זה סוג של גילוי. אם אני רוצה לגלות את הפנימי, אני צריך לבושים מסוימים ומיוחדים כדי לגלות את הפנימי. כן, שלמעלה. אם אני למעלה, גם למעלה צריך גילוי. אז תמיד צריך לבושים לפי סוג הגילוי שאתה צריך. למשל, רופא בבית חולים, לובש לבוש שונה מאשר לובש הטבח בקונדיטוריה. כל אחד יש לו את הלבוש שלו. אדם דתי יש לו לבושים אחרים, כי הוא רוצה לייצג אדם דתי. הלבוש הוא לא כי נוח לי, לגוף. הלבוש כי הוא בא לייצג משהו. כי זה בסיס כדי להסביר עוד מה זה המעיל, מעיל האפוד. בשאר הבגדים, כמו שנלמד בהמשך. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מה הם בית השאלות הפנימיות ששאלו המלאכים את יונה? שאלה שנייה, מהן דלת השאלות החיצוניות ששאלו את המלאכים את יונה? מה זה אומר בנפש האדם? שאלה שלישית, כיצד עונה להם יונה ומה אנו למדים מתשובתו בעניין החושן והאפוד? שאלה רביעית, מדוע נתגיירו המלאכים שאלה חמישית, מה תפקיד פתיל התכלת בבגדי הכהן הגדול מבחינה מעשית ומבחינה רעיונית? שאלה שישית, כיצד מבטאים הפעמון והרימון שבשולי מעיל האפוד את הרעיון של האחדות בין פנימיות לחיצוניות? שאלה
שאלה השביעית. מדוע כתוב על גבריאל האיש לבוש הבדים? והרי מיכאל הוא הכהן הגדול, שלכאורה הוא היה צריך להיות לבוש בבגדי הכהן. עד כאן היום, תודה רבה.